טוב חברים. נו? מה לא, אתם אני יכולים? מתרגשת. רגע. קראנץ' מאנץ'. מאנץ'. אצלי ברגליים באילת. מה הבעיה זה בכל הארץ? נכון. אוקיי, וואי, אני ממש מתרגשת. יאללה, אני פותחת. שמו. מה? אל תזוזי. שמו. מה את כזה מתרגשת? כאילו זה... זה אייפון 15. כאילו זה אייפון 16 פרו. תראי לי. די, זה נמס החוצה. ממש. וואו. די. אומייגאד. תקשיב, זה מהמם. וואו! זה כאילו עם... כדי מרק. אימא'לה. הייתי צריכה... אני שומרת את העטיפה. אני אקריא. טוב, אחותי מקרה, חכו. מקריאה. שלגון בשומן צמחי בטעם חטיפי תירס, שזה... חטיף תירס. שקדי מרק. במילוי ממרח בטעם בייגלה ובסיכוי שוקולד חלב ושקדי מרק. ימי. אימא'לה, יואו. שמו תביס. רגע, שמו תביס. רגע. די! וואי, אני מרגשת. שמו תביס, כולם. גם אני הנה, מצלמת. אני מצלמת. וואו. אימא'לה, זה טעים! בלי איתו. תראי איתו. אוקיי, קוראים עליו, ככה קוראים. אימא'לה, זה טעים. קטן. אומייגאד. בלי איתו, תביא. אני לא צריכה להחזיק. איזה טעים. בלי איתו. ממה. אז רך טוב. די. היא לקחה לי ענק! לקחתי רק מהגלידה. טוב, זה נורא. יו. נכון? מה לא? זרים. יורם. לא. אני בסדר עם השוקולד שלי. תקנו. אני שואל. הגלידה בטעם... אולי אפרופו הליבה לא טעימה. אולי הליבה טעימה בכלל. לא הגענו לליבה. הילה, תגיעי לליבה. הגלידה, אוקיי. אוי, זה לא טעים. איזה דוחה. זה ממש טעים. סליחה, קראנץ'. פישלתם. רק הקראנץ' מאנץ'. לא טעים. מדרגת את הקראנצ'ים שקראנץ' הציעו. הקראנץ' במבה אדומה. והקראנץ' מאנץ' גועל נפש. אל תקנו את זה, סבבה? זה לא שווה את הכסף. אני לא הגעתי לליבה אבל. אימא'לה. אימא'לה, לא נשמע.